נמצאים כרגע בבית החולים נאצר בלב ח'אן יונס, במבנה הדיאליזה בבית המרקחת. מצאנו כאן בבית המרקחת תרופות שככל הנראה היו אמורות להגיע לחטופים, ממש עם מיתוג ושם החטוף. ניתן לראות פה תמונות, את התמונות חטפו, חלק מהכיתובים עוד נשארו. תמר מצגר, עדה שגיא, ממש ניתן לראות עם התמונה. יפה הדר, ועוד תרופות של חטופים שלא שוחררו עדיין. חיים פרי, חטופים שעדיין מוחזקים בשבי ופשוט לא קיבלו את התרופות שלהם. ניתן לראות שלא נעשה שום שימוש בתרופות. הם הגיעו כאן לבית המרקחת, עדיין חדשות לא הועברו לחטופים. יש כאן עוד מגוון תרופות כאלו שככל הנראה חמאס ניסו לטשטש את הראיות ולהוריד את המדבקות. ניתן לראות את הכיתוב בעברית ואת המיתוג באותו האופן. עוד מגוון תרופות כאלו, חלקן תרופות מצילות חיים שפשוט לא הגיעו לחטופים שלנו. נאצר, מצאנו משלוח של תרופות לחטופים. ניתן לראות תרופות מלאות. תרופות שהיו צריכות קירור ולא היו בקירור. יש שם של כל חטוף, תרופות שצריכות להגיע אליו.